השידור על מנת לעבור למהדורה מיוחדת. לרגל יום הולדתה של המלכה אם, אני מזמינה את כתבת המהדורה שלנו, תאיר מידלפונק! ערב טוב, הערב אנו במהדורה מיוחדת. לדיווח על ההכנות ליום הולדתה של המלכה אם, בכל רחבי הממלכה, אנשים מתכוננים לקראת היום המיוחד, אבל יש מישהו שמאוד קשור לתפקיד הזה. קבלו את ראי! שלום אביר, על מי אתה מגן? על המלכה. באיזה חיות אתה נלחם? פיל, זיאפה, נכון. וואו. מה אתה רוצה לברך את המלכה ליום הולדתה? מזל טוב. תודה לך, אביר ראי. בהצלחה במשימה החשובה. תודה לאביר, ועבור להפסקת פרסומות קצרה. תודה שנשארתם איתנו, ולעבור למזג האוויר, התחזית. השבועות היו חמים והשמש הייתה יוקדת. ולרגל האירוע המיוחד, האנשים מתכוננים ומנקים את הרחובות. תודה אריאל, נעבור להפסקת פרסומות. מזל טוב למלכה. נשיקות וכולם. נשיקות וחיבוקים, מזל טוב.